המלחמה שלנו על הבית זה על המקום שלנו לגור פה בארץ. עם השנים גילינו שיש שווה ויש שווה יותר. זה חוצה עדות, אם זה אפליה על רקע עדתי, אם זה אפליה של ערבים ופלסטינים שגרים פה בארץ, אם זה אפליה של אתיופים ורוסים, וגם של אנשים שאין להם משכורת מספיקה בשביל לשלם שכר דירה בשוק החופשי. אנחנו מול מצב של פינויים, מפנים הרבה אנשים מהדירות. היחס של המערכת המשפטית הוא קר ומנוכר, ברמה של, הייתי אומרת, הבנליות של הרוח, ובזה אנחנו נלחמים. לא ייתכן שעל האדמות של אל-עראקיב ב-2005 מקימים כפר שנקרא גבעות בר, ואת הכפר של אל-עראקיב הם הורסים אותו כליל. זה הדבר שנקרא גזענות. היום אנחנו נגד הגזענות, כולנו יחד נגד הגזענות, יחד נוכל להמשיך להיות בטוב, בכבוד, ויחד נוכל לעצור את הגזענות. אם כל אחד לא מעניין אותו, בסוף זה יבוא עד לבית שלו הגזענות והיא תחלחל לתוך הבית שלו. היום עדיין לא מאוחר. אם כולנו נעמוד יחד ונצא כולנו להפגנה וכולנו נשמיע את הקול שלנו, די לגזענות, כי הגזענות היא אצלי, אני רואה אותה וסובל ממנה היום במובן הכי מריר שיש. אני כל יום סובל מגזענות כלפי האוכלוסייה הבדואית כרגע בנגב. סוכר בדיור של הקהילה האתיופית היא באה לידי ביטוי בכך שקודם כל יש הסללה לאיפה לגור, מכוונים את הקהילה האתיופית לגור באזורים קשים, ולכן אין התפתחות ואין צמיחה. ומה שקורה בתקופה האחרונה היא שפשוט התושבים שנמצאים בפריפריה לא רוצים שהקהילה האתיופית תהיה איתם, כי מבחינתם הקהילה האתיופית הורסת את השכונות, וזה דבר שצריך להילחם בו. זו הגזענות. אף אחד לא שומע בקולנו. לכן אנחנו החלטנו שבשביל באמת לשנות משהו במדינה הזאת, כולל דיור, כולל השכלה, החינוך, כולל מערכת בריאות והכל, בכל תחומי חיים בישראל, אנחנו צריכים להתחיל שינוי. משינוי שיטת הממשל, זה דבר יחיד וראשון ועיקרי שצריך להיות כסלוגן העיקרי של כל בן אדם, שכל אזרח שרוצה את השינוי.